בא לי שכזה זה ייגמר, ורק אז אני אצא מהמסיבה. אל תורידו אותו עד לשחרור מלא של החטופים. אנחנו רוצים את הילדים שלנו, את המשפחות שלנו, בבית, היום. אנחנו רוצים גם לראות בבית את כל החטופים מחובקים עם המשפחות היקרות שלהם. אמן. זה הסרט של המסיבה של הפסטיבל נובה. הוא יהיה עליי עד שיקרה משהו טוב. כן, רוני, אנחנו... נכון, זה דרך אגב הצמיד שהופק מיד במתי משפחות החטופים. הוא ורסה שנייה של המסיבה המפורסמת ברעים.